בוקר טוב לכולם. אנחנו מתחילים היום בעזרת השם סדר של לימוד של הפתיחה לחוכמת הקבלה וכמה מושגי יסוד שאנחנו צריכים לפני שאנחנו מתחילים ללמוד את הפתיחה. א', יש להבין שאין מדובר מגשמיות בכלל. כל מה שאנחנו מדברים זה מערכים רוחניים שאינם תופסים זמן, מקום, היעדר ותמורה. ולכן כל המושגים הם מושגים שקשורים לנפש האדם ואינם קשורים לגשמיות. לעתים יש השלכות למצבים גשמיים, אבל צורת הלימוד צריכה להיות של ערכים רוחניים שאינם תופסים זמן ומקום. כל הגשמיות נתפסת בגדרים של זמן ומקום, ואנחנו רוצים לעבור לתפיסה רוחנית של המציאות. זו נקודה אחת, היא מאוד חשובה, ורוב הטעויות, אומר בעל הסולם בתחילת תלמוד עשר ספירות, נובעות מכך שאנשים לומדים את חוכמת הקבלה בצורה גשמית. ולכן ההגשמה היא דבר לא נכון לעשות. אנחנו לוקחים משלים מהגשמיות, אבל לזכור שהם רק משלים שבאים לתת לנו הבנה מעבר לזמן ומקום. היות והנפש שלנו היא נפש רוחנית, והיא פועלת מעבר לזמן ומקום, אז יהיו לנו הרבה מאוד השלכות לנפש, מפאת שהיא פועלת שלא על פי זמן ומקום. זו נקודה אחת בגללה אנחנו נעשה השלכות לנפש. הנקודה השנייה זה מכיוון שכל הלימוד בסופו של דבר בא כדי לתת לנו אפשרות לתקן את עצמנו להיות דבוקים בהשם יתברך. והתיקון הוא תיקון נפשי, הוא לא תיקון של הגוף הגשמי שלנו, אלא תיקון של הנפש. לכן יהיה מעבר לתורת הנפש תוך כדי לימוד. נקודה שנייה היא שאנחנו לימוד חוכמת הקבלה הוא לימוד של כל התפתחות של מחשבת הבריאה. מחשבת הבריאה זה איזושהי תוכנית מסודרת של איך צריכה להיות הבריאה, איך צריכה להתקיים, ואיך אחר כך היא צריכה מצד עצמה לפעול. וכל הסדר הוא איך התפתחה הבריאה מהמחשבה הראשונית, מהתוכנית הראשונית, איך היא הלכה והתפתחה. אז בהתחלה אנחנו לומדים אותה ככלל, לאחר מכן לומדים את ההתפתחות שלה. בהתחלה באופן כללי כעשר ספירות, אחר כך את הספירות האלה אנחנו מחלקים לעולמות. בכל עולם ועולם קוראים תהליכים שנקראים זיווגים. הזיווגים האלה מתפצלים לעוד בחינות ועוד ספירות ועוד פרצופים ועוד עולמות. ודבר נכנס תוך דבר ויש עליות וירידות וכדומה. וכל ההבחנות הגדולות האלה הן הולכות ומתפתחות ויש להן הרבה מאוד פרטים. לעתים יש כל כך הרבה פרטים שאדם מאבד את הכלל. שמרוב עצים לא תמיד רואים את היער. אבל אנחנו צריכים להיות סבלניים וסובלניים, מכיוון שיש הרבה פרטים, אז למרות שיש הרבה פרטים, צריכים להחזיק מעמד עם הפרטים, להחזיק את הפרטים בראש, ויחד עם זאת, תמיד לראות את התמונה הכללית. הפתיחה, לחוכמת הקבלה, יש לה יתרון גדול מאוד. שאפשר בזמן קצר לראות תמונה, גם אם אתם לא מכירים את כל הפרטים. כי דרך ההתקדמות של האדם זה לראות כלל, אחר כך לראות את הפרטים, ואחר כך רואים את הכלל יותר טוב. בהתחלה הוא רואה דמות מטושטשת מרחוק, הוא יודע שזה אדם. מתקרב, מתחיל לראות יותר פרטים, יותר ברור. כך אומר הרמח"ל שצריך ללמוד. אז בהתחלה לומדים את הפתיחה, היא סיכום של כל 17 הכרכים, הספרים, החלקים של תלמוד עשר ספירות. אז זה משהו מאוד מתומצת. אז יהיו הרבה פעמים שאני אומר, את זה נלמד בהמשך, לא עכשיו. או שאני אומר, את זה נלמד בתלמוד עשר ספירות לכל הפרטים. לעתים לימוד של שיעור אחד הוא לימוד של חודשים בתלמוד עשר ספירות. אז אנחנו לומדים, הולכים ללמוד משהו כללי, צריכים לעקוב משיעור לשיעור, כי זה דבר שנבנה כמו מגדל. קומה על קומה, קומה על קומה, יהיו שיעורי בית, צריך להכין שיעורי בית, יהיו אנשים שמלווים את הלומדים החדשים, אנשים שכבר למדו את התלמוד עשר ספירות, לכן כדאי לעזר בהם, גם מי שנמצא רחוק. יהיה פעם בכל בערך 10 שיעורים, 8 שיעורים, יהיה גם מבחן שמסכם את הלימוד, לא מענישים, לא קוראים להורים לבוא, אבל צריך ללמוד וללמוד ברצינות. זה ממש נוגע לנפשו של כל אדם ואדם. אז בעזרת השם נתחיל, נעשה ונצליח. אות א'.
היום אנחנו הולכים ללמוד את אותיות א' עד ג', שעיקרם הוא הקשר בין הנברא לבורא. והקשר הוא התורה ומצוות. והכל סובב על הפעולה הזאת, שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך אמר להם תורה ומצוות. לכן אנחנו רוצים להבין את הפעולה הזאת, ודרכה אנחנו מבינים את כל החוכמה. לא שהולכים ללמוד על תורה, על מצוות, מה אתה צריך לעשות, אבל רוצים להבין למה הבורא נתן לנו תורה ומצוות. והתשובה היא, כדי לייצר קשר בין הנברא לבורא. אז כדי להבין את זה, אומר שזו התכלית ונגיע אליה בסוף. אבל כדי להבין את זה, צריכים להבין מי הוא הבורא, מי הוא הנברא, מה הוא ברא ומה הקשר ביניהם. אז אנחנו לומדים שהוא ברא. מה הוא ברא? רצון לקבל, זו הבריאה. אחר כך לומדים שכדי להתקשר בין הנברא לבורא, צריך לזכך את הרצון לקבל, אבל רוצים ללמוד מי הוא הרצון לקבל, מה ההתפתחות שלו. וכל הלימוד מתחיל להיות ההתפתחות של הרצון לקבל על כל חלקיו, עד שהוא מתחיל מעולם רוחני מופשט לגמרי, שהוא כמו אור, עד שהוא בא להתגשמות גדולה שנקראת עולם הזה. או מלכות, או עולם עשייה. והתהליך הזה הוא תהליך של 10 ספירות, ותהליך של דלת בחינות, שאותו אנחנו הולכים ללמוד. אז מה היה השלב הראשון של הלימוד? לימוד, הוא יספר לנו מה הקשר בין הבורא לנברא, יספר לנו איך נבראה הבריאה באופן כללי, וידבר איתנו על התהליך שקוראים לו 10 ספירות. בשיעורים הבאים נלמד את הפרטים של התהליך הזה. אז נתחיל באות א'. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. שנאמר, השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה וידיר. כך כתוב במסכת מכות, כף ג' עמוד ב'. מה הוא אומר לנו? הוא מדבר איתנו על רצון הקדוש ברוך הוא. רצה הקדוש ברוך הוא. הרי רצון, תודה, הרי רצון הוא חיסרון. איך יכול להיות חיסרון בבורא? הרי הבורא הוא דבר שלם. אז אנחנו נראה שהרצון של הבורא הוא רצון מטרתי ולא רצון סיבתי. מה זה רצון מטרתי? רצון מטרתי אומר שהוא לא רוצה כי חסר לו משהו, אלא כי צריך להגיע למשהו מצד מטרה. האדם לא כל כך יכול להבין את זה, כי כל אדם פועל לפי רצון, לפי חיסרון. אבל אצל הבורא ודאי שאי אפשר לומר שיש חיסרון, ונדבר על זה בהמשך. לכן אנחנו אומרים שהרצון של הבורא הוא רצון מטרתי. כל ההבנות שלנו מתחילות מכך שהבורא הוא דבר שלם, שהוא הסיבה הראשונית. אם הוא שלם, לא יכול להיות בורא חיסרון. ואם אומרים לנו שהבורא רצה, משמע שהרצון לא נובע מחיסרון. הוא נובע ממטרה. אגב, כך גם האדם צריך לפעול. אם הוא רוצה לפעול כמו בורא, הוא לא צריך לפעול כל הזמן ממה שחסר לו, אלא מהמטרה שלה הוא רוצה להגיע, לכן לעשו לנו עיניים קדימה. אז רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. יוצא מכך שהתורה ומצוות היא לא מטרה, היא אמצעי. מה האמצעי? לזכות את ישראל. מה זה לזכות? ממשיך ואומר שזה לזכך. אומר ונודע שזכות הוא מלשון הזדקחות. מה יש לזכך? מה זה לזכך? להפוך אותו מאווה לזך, מאנוכיות להשפעה. זה הזדקחות. והוא על דרך שאמרו ז"ל, לא ניתנו מצוות, אלא לצרף בהן את ישראל. איך מצרפים? מה הצורף עושה? מכניס את הזהב עם כל הלכלוך שלו לכור היתוך. על ידי כור ההיתוך הוא מוציא את הסיגים שמפרידים את הזהב, ועל ידי כך הוא מגבש את הזהב ליחידה אחת. הזהב זה החלק הטוב שבאדם, והלכלוך זה כל מה שעושה, יוצר את ההפרדות, ואנחנו רוצים להוריד את מה שמפריד בינינו לבין הבורא. יש משהו שמפריד. בלי כור ההיתוך, בלי החיכוך הפנימי הגדול של האדם, שיוצר אש פנימית שבתוכו, שיוצר בתוכו איזושהי חוסר שקט, איזושהי חוסר הסכמה
איזשהו מרד נאורים כזה פנימי, אפילו אפשר לומר תסכול וצער ואיסורים, הוא לא יוכל לזכך. לכן כור ההיתוך הזה, אפשר לראות אותו רק כסבל, אבל אפשר לראות אותו כאימון. אם אדם לא מתאמן, הוא לא יכול להגיע. אז אומר, כשהקדוש ברוך הוא רוצה לצרף את ישראל, זאת אומרת שהתורה המצוות לפעמים נראים כהגיעה גדולה, האימון של האדם נראה כהגיעה, אבל הוא בא כדי להוריד את השיגים שמפרידים בין הנברא לבורא. לכן נתן תורה המצוות, כדי לצרף בהם את ישראל. אומר, ויש להבין עניין הזכות הזה, שאנו משיגים על ידי תורה המצוות. אומר, מה זה הזכות? למה תורה המצוות גורמת להזדקחות של האדם? מה הקשר בין זה שאני אניח תפילין, או יעזור לחברי, או יפעל בנתינת צדקה, או שאני צריך לאהוב את כל עם ישראל? מה זה עוזר בזה שאני אוהב את השם? זה הולכים ללמוד. איך הבריאה בנויה? ורוצה עוד לשאול, מהי האוביות שבנו? שאנו צריכים לזכותה לידי התורה ומצוות. אתה אומר לי שאני יווה, שאני לא בסדר, שיש בי שיגים, מה זה השיגים האלה? אז כדי להבין את זה, צריכים לדבר על סדר הבריאה. מה זה הבריאה? מי זה הבורא? על מי מדברים בכלל שרוצים לצרף ביניהם? כל זה מונח במחשבת הבריאה. אומר, כבר דיברנו מזה בספרי פנים מסבירות, יש ספר שכתב בעל הסולם שנקרא פנים מהירות ומסבירות, שהוא ספר ראשון שהוא כתב בחומת הקבלה על הסדר של כל הבריאה. הספר הזה הוא ספר שהיה קשה מאוד ללומדים, כי הוא כתוב בצורה מאוד מאוד מופשטת ומאוד כללית, והוא ראה שהלומדים מתבלבלים בו בגלל המופשטות המאוד גדולה שלו, ולאחר מכן הוא כתב את תלמוד עשר ספירות. כשהוא כתב את תלמוד עשר ספירות, הוא יותר קל להבנה, אבל אחרי שלומדים אותו טוב כמה פעמים, ולומדים את פנים מהירות ומסבירות, רואים שפנים מהירות ומסבירות הוא ספר עצום. מה קשה בו? שהוא כתוב בצורה של כללים. ואז מי שלא מכיר את כל הפרטים טוב, מתבלבל בכללים. לכן אין טעם ללמוד אותו לפני שלומדים פעמיים שלוש את תלמוד עשר ספירות, ומבינים אותו טוב. לכן שם, מזכיר פה את הספר הזה, אז סיפרתי לכם מה הוא. רוב האנשים לא לומדים בכלל את הספר הזה. הוא מונח בספרי, אבל לא לומדים אותו. ויש כאלה שלומדים אותו ולא מבינים. אומרים, אולי סופר אחר בכלל כתב אותו. אבל מי שמבין אותו טוב, רואה שזה ספר עצום, שחבל לו ללמוד אותו. לאחר מכן כתב את תלמוד עשר ספירות. אומר, ונחזור כאן בקיצור. מה זה בקיצור? כל הפתיחה שהוא כתב, זה איזשהו תקציר של כל תלמוד עשר ספירות. בשביל מה צריך את התקציר הזה? כדי שיהיה לנו מבט כללי. בתוך המבט הכללי נוכל ללמוד את הפרטים טוב יותר. אומר, כי מחשבת הבריאה, מה זה מחשבת הבריאה? זה התוכנית שנמצאת במחשבה שצריכה לצאת מהכוח אל הפועל. הייתה כדי לענות לנבראים כפי מתת ידו התברך והשתבח. זאת אומרת, הייתה מחשבה. מה המחשבה? שאתה כנברא תהיה מאושר בצורה אינסופית. ואם הייתה מחשבה כזאת לבורא, אתה חייב לקבל את זה שזה חייב לצאת מהכוח אל הפועל. כי לא ייתכן שהפועל פועל בלי תכלית, שתבוא לידי קיום. זאת אומרת, זה שאני אומר אני רוצה להיות מאושר, זה לא בגלל שאני המצאתי את זה בתוכי, או כי אני רוצה לרצות ככה. אין לי ברירה אלא לרצות להיות מאושר. למה? כי הבורא טבע בי את הרצון לקבל, ככה הוא ברא אותי. הוא ברא אותי, זו הייתה מחשבת הבריאה. למה הוא ברא את הבריאה? כדי לענות לנבריו. למה אני רוצה ליהנות? הבורא יצר בי את הרצון לקבל. אם בן אדם אומר, אני לא רוצה להיות מאושר, הוא משקר. למה? כי זה נגד טבע הבריאה. זה הטבע של האדם לרצות להיות מאושר. כמה אדם רוצה להיות מאושר? הוא מוכן אפילו לראות מסכן, כי דרך זה הוא חושב שהוא יהיה מאושר. אז אדם רודף אחרי האושר, אבל לא תמיד הוא יודע מה יביא לו אושר. פה רוצים ללמד אותנו מה מהבט יביא לנו אושר. אומר, מה שיביא לך אושר, אם תהיה דבוק בבורא. אם לא תהיה דבוק בנותן החיים, בנותן האושר, לא תהיה מאושר. אז כל מה שאנחנו רוצים ללמד אותך פה, אומר הבורא, איך להידבק בבורא כדי להיות מאושר. כי זה מה שאני רוצה, אומר הבורא. אני רוצה שאתה תהיה מאושר.
ואם אתה תלך נגדי, אז אני לא אתן לך ללכת נגדי. למה? אני החלטתי שאתה תהיה מאושר, ואני קובע, אומר הבורא. מחשבת הבריאה חייבת לצאת מהכוח אל הפועל. אז אם אתם שומעים, בן אדם אומר, אי אפשר להגיע לשלמות, תדעו לכם שהוא טועה. כי הוא הולך נגד מחשבת הבריאה. הבורא רוצה שתהיה מאושר בצורה שלמה. ואם אתה חושב, או אתה שומע מישהו אומר, אי אפשר להגיע לאושר מלא. זה שקר, זה אומר, הבורא מנסה משהו, אבל לא בטוח שהבורא יצליח. איך יכול להיות שהבורא לא יצליח? ודאי שאפשר להגיע לשלמות. ככה אתה צריך לחשוב, לא בגלל שאתה יכול, בגלל שהבורא החליט ככה. עכשיו, אם אני לא יכול, אני צריך לעשות את הכל כדי שאני אצליח לעשות. עכשיו, רוצים ללמד אותי איך, אבל זו הייתה מחשבת הבריאה. כדי לענות לנבראים, כפי מתנת ידו הרחבה. ומכאן הוטבע בהנשמות רצון וחשק גדול לקבל את שפעו יתברך. דיינו להיות מאושרים. אז מה הבסיס של כל נברא? רצון להנות. רצון וחשק גדול לקבל את השפע. אז לא להתבייש, לא לחשוב שאם אתה צדיק, אתה לא רוצה להנות. הפוך. אם אתה צדיק אמיתי, אתה רוצה להנות. לא להגיד, אני לא רוצה להנות. לא, אני בן אדם טוב, רק אתם תקבלו, אני לא רוצה להנות. זה הפוך. הבורא רוצה שתהנה. לא להיות כמו נוצרי או כמו פקיר שאומר שלא צריך להנות בחיים. צריך להנות בחיים. זה מה שהבורא רוצה ממך. רק הוא רוצה שתהנה בצורה אמיתית. כי הרצון לקבל הוא הכלי על מידת התענוג שבהשפע. כי לפי מידת גודלו ותוקפו של הרצון לקבל את השפע, כן הוא מידת התענוג והחמדה שבהשפע. לא פחות ולא יותר. והם מקושרים זה בזה, עד שאין לחלק ביניהם סולת ביחס. שהתענוג מיוחס להשפע, והרצון הגדול לקבל את השפע מיוחס לנברא המקבל. מה הוא אומר? הוא אומר שאי אפשר שיש לנברא תענוג ללא רצון. וכן תענוג ללא קבלת השפע. והם חייבים להיות לגמרי שווים במידתם. אז מה זה נקרא שהם קשורים זה בזה? אי אפשר שיהיה תענוג שלא יהיה מורכב משניים. לכן הם תלויים זה בזה, בלי שאפשר לחלק ביניהם. למשל, אם אני רוצה ליהנות מארוחה, גם צריכה להיות ארוחה שזה השפע, אבל גם צריך להיות רעב. כמה אני אהנה? לפי היחס ביניהם. אם יש לי רצון גדול לאכול, אבל יש לי גם אוכל, אז אני אהנה. אבל אם אני בכלל לא רעב, ואין לי חשק לאכול, ויתנו לי את כל המעדנים שבעולם, אני לא אהנה. או הפוך. אם יש לי רעב גדול מאוד, אבל אין לי מעדנים לאכול, אז אני גם לא אהנה. זאת אומרת, תענוג חייב לכלול שני דברים. גם את השפע, וגם את הרצון לקבל. אם כך, אם הבורא רוצה לתת לנו שפע אינסופי, כי הרי הבורא לא נותן דבר שהוא סופי, כי הבורא הוא אינסופי. אז אם הוא רוצה לתת לנו שפע אינסופי, איזה רצון לקבל הוא נתן לנו? גם אינסופי. אז אם אני רוצה לקבל רק קצת עושר, אז אני לא מבטא את הרצון שהבורא נתן לי. לכן אני צריך לרצות להיות מאושר בצורה אינסופית. אסור לוותר על המקסימום עושר. אם בן אדם רוצה קצת עושר, אז בסוף יהיה משהו בתוכו שצועק, זה לא מספיק. אני רוצה עוד, וזה לא בושה להיות מאושר בצורה שלמה, וזה נקרא להגיע לשלמות. להגיע לשלמות זה לא לוותר על עושר, זה להיות מאושר. אז מי שחושב שלהיות דתי או להיות יהודי, זה להיות כזה מסכן שמוותר על כל התענוגות בחיים, זה הפוך. אנחנו כאלה שחורים ודוסים ועושים דברים קשים כדי להיות יותר מאושרים, לא כדי לסבול בחיים. רק אנחנו חושבים שאם בן אדם מגרד לו בפצע והוא נהנה לגרד בפצע וזה עושה לו אחר כך נזק גדול יותר, אנחנו חושבים שהוא משוגע. למה לגרד בפצע ולעשות לעצמי כואב יותר אחר כך? אני מעדיף לא לגרד בפצע, לסבול קצת עכשיו, כדי שיהיה לי תענוג הרבה יותר גדול אחר כך. לכן אם אני הולך ולא נוסע בשבת, על ג'יפ בדיונות כדי לטייל בשבת, זה לא כי אני לא רוצה תענוג, כי אני רוצה תענוג יותר גדול, לא מוכן להסתפק בתענוג של זבוב או של בהמה,
אני רוצה להיקבל תענוג של אדם כפי שראוי לי, כפי מתנת ידו הרחבה התברך והתעלה. לכן אני רוצה לא רק ליהנות כך, אלא להכין את הרצון שנועד כדי לקבל את התענוג הגדול הזה. איך בונים את הרצון הזה? זה מלמד את אותנו חוכמת הקבלה. והפלא הגדול יהיה, וזה נלמד בהמשך, ואני בכוונה מקדים את זה פה, כדי ליהנות בצורה כזו אינסופית, אני יכול רק אם אני מוכן לוותר על הרצון. אם אני מוכן להיות בעקדת יצחק. אם אני לא מוותר על הרצון, לא, אני לא יוכל, כשלב ביניים, לבנות את הרצון האמיתי. ולכן כל המטרה שלי, לבנות קשר עם הבורא, זה לבנות רצון אמיתי, שיוכל השפע להיות ברצון הזה, בלי שתהיה ביניהם התנגדות. בלי שהם יהיו, שהשפע יבוא לכלי ולא יהיה איפה לקבל אותו. שאני לא יבוא עם מסננת לקבל מים. כי כל המים שנשפחים הולכים לאיבוד. צריך לבוא עם כלי אמיתי, מוכן לקבל את השפע. אבל אם נדמה לי שאני אקבל את השפע, למשל, בזה שאני אעליב את חברי או אפגע בחברי, ואני ארגיש בגאווה גדולה ממנו, בסוף אני רואה שאני מנותק מבני אדם ואני לא יודע לאהוב. ואם העושר הגדול הוא באהבה, אני צריך לבנות את עצמי כך שאני אדע לאהוב. וזה מה שרוצה ללמד אותנו החוכמה. לכן הם מקושרים זה בזה, שאין לחלק ביניהם. זולת ביחס, שהתענוג מיוחס לשפע, והרצון לקבל את השפע מיוחס לנברא המקבל. אז כשאני מסתכל על התענוג בחיים, זה קומפלקס אחד, אור וכלי. אבל איך אני יכול להבין אותם בנפרדות? רק בצורה של יחס. כשאני מסתכל על התענוג כדבר שלם, שבנוי מאור וכלי, אז את האור אני מייחס לשפע, לבורא ולמעציל, ואת הרצון לקבל לנברא. אז את השפע אני מקבל מהבורא, והרצון לקבל הוא הנברא עצמו. אבל היות והכל מתחיל מהבורא, אז הכל, גם היש, גם הרצון לקבל, וגם האור באו מהבורא. רק הוא באו בצורה של שתי תהליכים, שהם נקראים יש מיש ויש מאין. אז אנחנו מתחילים מעצמותו. עצמותו אנחנו לא משיגים. אנחנו משיגים רק אחרי שמתחילה הבריאה. הבריאה נקראת מלכות שמשתלשלת בעשר ספירות. רק ההתחלה של הכל, של כתר, של מחשבת הבריאה, כשאני תופס את מחשבת הבריאה, אז אני תופס אותה בשני תהליכים. יש מיש ויש מאין. היש מאין הוא הרצון לקבל. למה יש מאין? כי אם הבורא הוא יש, אז ודאי שאין בו רצון לקבל. כי רצון לקבל הוא חיסרון. ואם הגדרנו את הבורא כדבר שלם, אז אין בו רצון לקבל, הוא הסיבה הראשונית. אם היה בו רצון לקבל, אז היינו אומרים שיש בו חיסרון. אבל לא יכול להיות שיש חיסרון בבורא. אז מאיפה הוא נתן לי את הרצון לקבל אם אין בו? הרי אין נותן מה שאין בו. אז איך הוא יכול לתת לי רצון לקבל? מפאת כל יכולתו. אני לא מבין איך, ובזה אנחנו רק מאמינים. שהוא בורא, זה מה שאנחנו מאמינים. ואת זה צריך לקבל כאמונה. כי אם אני לא מקבל את הוודאי הראשון שהבורא הוא שלם, אין לי מאיפה להתחיל לחשוב. כי אם אני רוצה להוכיח משהו, מה זה נקרא ההוכחה? הבאת הספק אל הוודאי. אין הוכחה בצורה אחרת. אני לא יכול להביא ספק לספק ולהוכיח בזה משהו. לכן אני צריך ודאי ראשוני. כמו בכל, אפילו גיאומטריה, לוקחים איזשהו ודאי ראשוני, ועליו מבססים את ההוכחות. אז אם אין לי ודאי ראשוני, שהוא חייב להיות ודאי אמוני, הוא לא יכול להיות מוכח בשכל, שהשכל עצמו חייב להישען על סיבה ראשונית. לכן הסיבה הראשונית שלי, שיש סיבה ראשונית. מה זה סיבה ראשונית? שיש בורא. כי אם אין בורא, אין לי על מה להסתמך. לכן חייבת להיות סיבה ראשונית, אם אני בכלל אומר שאני חושב. כי עצם זה שאני אומר שאני חושב בצורה לוגית, בצורה של סיבה ותוצאה, זה מחייב שיש סיבה ראשונית. כי אחרת אין לי מאיפה להתחיל לדבר. לכן קבלת ההיגיון וקבלת מציאות הסיבה הראשונית באים ביחד. אני לא יכול לקבל שיש היגיון בלי לקבל שיש סיבה ראשונית. לכן קבלת סיבה ראשונית
זה קבלת הבורא כדבר שלם. אם הוא דבר שלם, לא יכול להיות שיש בו רצון לקבל. לכן אני חייב לקבל שאם יש בריאה, כי אם אין בריאה, מי מדבר? הרי אני מדבר מצד זה שאני קיים. אז אם אני קיים, אז אני תופס את הבורא כסיבה ראשונית שברא אותי כיש מאין. אז אנחנו אומרים שיש שני תהליכים. התהליך הראשון, אם כך, הוא יש מאין. התהליך הזה הוא תהליך מאוד חשוב. אנחנו נדבר עליו הרבה. אתם אומרים עליו הרבה בחוכמה. זו האמונה של האדם הראשונה, של היהודי, שהבורא ברא את הבריאה יש מאין. שזאת נקראת אמונה. התהליך השני נקרא יש מיש. שהאור ניתן בצורה שהוא ישנו בבורא, והוא תהליך שניתן לנו והתפשט לבריאה. לכן הכתר כולל שני דברים. גם רצון לקבל. הבריאה כוללת גם רצון לקבל וגם את האור. רק הם באו בשני צורות של תהליכים. זה לא שהאור הוא יש מיש. הוא בא בתהליך של יש מיש. והיש מאין הוא תהליך שדרכו נהיה רצון לקבל. שאין אותו בבורא ויש אותו בבריאה. לכן עצם הבריאה הוא רצון לקבל. והאור הוא בא בתהליך של יש מיש. אז בבריאה יש שני דברים. יש את האור שהוא לא משתנה. אבל אני תופס אותו לפי סוג הרצון שלי. אם יש לי רצון גדול, אני תופס אותו כדבר גדול. אם יש לי רצון קטן, אני תופס אותו כדבר קטן. זה מה שהוא הולך לומר לנו עכשיו פה. היות ושני הדברים נמשכים מעצמותו, כותב כך, ובהכרח, בית אלו, מה שדיברנו קודם, הרצון לקבל והשפע, נמשכים מהבורא יתברך. הוא בא בהכרח במחשבת הבריאה. אלא שיש לחלק בהם על דרך הנזכר. אשר השפע הוא מעצמותו יתברך. כלומר שהוא נמשך יש מי יש. מה זה תהליך של יש מי יש? שהיה קודם והוא יש גם עכשיו. והרצון לקבל הכלול שם במחשבת הבריאה הוא השורש של הנבראים. כלומר השורש של חידוש. מה זה חידוש? לא היה קודם ונהיה פתאום. איך? לא יודעים. כמו שהייתי אומר, אתם רואים הכוס הזאת, פתאום היא נהייתה כאן. השכל לא מקבל את זה. למה? כי השכל חושב בצורה תהליכית של יש מי יש. לכן את הבריאה צריך לקבל כאמונה. זה נקרא יוצר אור, הוא בורא חושך. הבריאה היא הבריאה של החושך. אבל האור היא בתהליך של יצירה. יש מי יש. כמו הייתה לי פלסטלינה, עשיתי ממנה כוס, אחר כך מהפלסטלינה הזאת אני מפרק, עושה צנצנת. זה תהליך של יש מי יש, כי היה לי חומר ראשוני. אבל הבריאה לא היה חומר ראשוני של רצון לקבל. היא פתאום נהייתה. זה נקרא חידוש. וזה נקרא מחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. מה זה מעשה בראשית? שזה הראשית, ההתחלה של הכל. מה ההתחלה של הכל? רצון לקבל. שימו לב שרצון לקבל אין מדובר על הגשמיות. הבריאה היא לא בריאה גשמית. היא בריאה של רצון לקבל רוחני. בכלל לא קשור לגשמיות. מה שאנחנו מדברים פה על בריאה, זה לא בריאה של מה שאתם רואים פה, של הגשמיות. מה זה הגשמיות הזאת? נדבר בהמשך. אבל לא מדובר על גשמיות בכלל, על רצון. הרי הרצון שלך הוא לא גשמי. אתה יכול לרצות היום מה שרצית אתמול. אתם רואים, הוא לא תלוי בזמן. אתה יכול לרצות מה שיהיה מחר. אתה יכול לרצות מה שנמצא במקום אחר. הוא לא תלוי לא במקום ולא בזמן. אז זה הוא אומר לנו פה, שזה חידוש, שפירושו יש מאין. לכן, היש מאין זה סוג של תהליך שנקרא חידוש. כי בעצמתו התברך, ודאי שאין שם מבחינת הרצון לקבל חס ושלום, כי אין בו חיסרון. אז זה שאנחנו אומרים שאין משהו בבורא, הרי יש בו הכל. אבל זה שאנחנו אומרים שאין בו חיסרון, זה שלילת השלילה, וזה מראה על החיוב הגדול שלו. אין חיסרון, זה אומר שיש בו שלמות. זה שלילת השלילה. לכן אפשר לומר שזה שאנחנו אומרים שאין בו חיסרון, זה דווקא מראה על זה שיש בו הכל. ועל כן נבחן שהרצון לקבל האמור הוא כל החומר של הבריאה. אז מדגיש לנו בעל הסולם שמה זה הבריאה? רצון לקבל.
אנחנו מדגישים את זה כי בתורות אחרות לומדים דברים אחרים. לומדים שמה שנברא זה החום, מה שנברא זה האוויר, מה שנברא זה האש. כל מיני תורות אומרים כל מיני דברים. פה הדבר הוא מאוד ברור. הבורא הוא משפיע, מה שהוא ברא זה רצון לקבל. שזה ההשלמה כדי שהרצון יוכל לקבל את האור, את השפע. אז מעכשיו לקבע את זה. מה זה החומר של הבריאה? רצון לקבל. מי אני? מה זה האני של האדם? רצון לקבל. עכשיו לרצון לקבל יש כל מיני צורות. אז אומר, מראשה עד סופה. כל מה שאתה רואה זה רצון לקבל. זה רצון לקבל. ומשה זה רצון לקבל. ואריה זה רצון לקבל. ועץ אקליפטוס זה רצון לקבל. הכל רצון לקבל. אז מה שונה זה מזה? רק כל מיני צורות של הרצון לקבל. עד שכל מיני הבריאות המרובות ומקריהן, שאין להן שיעור, ודרכי הנהגתן, שכבר נתגלו ועתידים להתגלות, אינם רק שכתוב ברחומה זה בדרך כלל, אלא רק, תתרגלו לשפה, אינם, פסיק, רק שיעורים ושינוי ערכים של הרצון לקבל. וכל מה שיש בהן, באותן הבריאות, דיינו, כל מה שמקובל ברצון לקבל, המוטבע בהן, כל זה הוא נמשך מעצמותו, התברך, יש מי יש. סוג של תהליך. ואינו כלום מבחינת הבריאה המחודשת, יש מאין. כי אינו מחודש כלל, והוא נמשך מנצחיותו, יש מי יש. דיינו, כל השפע, כל הטענו, כל ההרגשה, היא מה שהאור בא לכלי. אז כל המציאות מחולקת לשניים. מציאות רצונית, ומציאות של השגחה. המציאות הרצונית זה מה שאני רוצה, המציאות של ההרגשה זה התלבשות של אור בכלי. אנחנו מדברים או מעולם הרגשות, מעולם התגובה הרגשית שלנו, שבתוכה יש גם את האושר וכל התגובות הרגשיות, ותגובת הרצון עצמו. היות ואנחנו לא תופסים שום דבר בלי שיש בו הרגשה, אז גם על הרצון אנחנו מדברים על הרגשת הרצון, או הרגשה של מילוי הרצון. וכל תורת הנפש של האדם היא להבין את היחס בין הרצון לבין ההרגשה. אז בואו נסכם מה למדנו באות הזאת. למדנו שהבורא ברא את הבריאה ונתן לנו דרך לתקן את עצמנו על ידי תורה ומצוות כדי להתקשר לבורא. זה מה שכתוב רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. איך? על ידי שהמצוות יגרמו לכזה רצון שיוכל להיות מתוקן כך שהוא קשור לבורא. וזה נעשה על ידי זיכוך. אז זה הבסיס של כל הלימוד. עכשיו, כדי להבין את זה, התחיל לספר לנו מה קרה, איך התחיל הכל. ואמר שכל הבריאה באה בשני תהליכים. הבריאה עם השפע בתוכה, של יש מאין ויש מי יש. יש מאין זה חידוש, בריאה לא היה קודם ופתאום יש. שזה רצון לקבל, שלא היה בבורא, כי אין בו חיסרון. וכל השפע הוא יש מי יש. זה מה שלמדנו, פשוט. שזה התהליך שדיברנו פה. כל התהליך התחיל מזה שהבורא ברא בריאה יש מאין, שבתוכה נתן אור בצורה של יש מי יש. בריאה, התחדשות, לא היה ויש. מי הבריאה? רצון לקבל. מהו התענוג כשאנחנו מרגישים? כשהאור מתלבש בכלי. את האור מצד עצמו אי אפשר לתפוס, רק כשהוא מתלבש בכלי, כי כל התפיסה שלנו היא דרך הרצון לקבל. עוד ב', בסוף, אחרי עוד ג' יהיה מקום לשאלות. וכפי האמור, כלול הרצון לקבל בהכרח, תכף במחשבת הבריאה. גם אם הרצון מופשט לגמרי, הרצון לקבל כלול שם. בכל ריבוי ערכים שבו, ביחד עם השפע הגדול. למה? כי כל הפרטים נמצאים בכלל, בפוטנציאל, כמו בזרע, שאחר כך לאט לאט יוצאים מהכוח אל הפועל. אז הכל נמצא שם, עם השפע הגדול שחשב להנותם ולהניקם. ותדע שזה סוד, אור וכלי, שאנו מבחינים בעולמות העליונים. כי בהתחלה הם באים בהכרח, כרוכים יחד ומשתלשלים יחד ממדרגה למדרגה. ובשיעור שהמדרגות יורדות מתור פניו ומתרחקות ממנו יתברך, כן הוא שיעור ההתגשמות של הרצון לקבל הכלול בהשפע.
ואיך זה נראה? זה נראה באופן הזה. וזה כל התהליך כולו. כמו תהליך של פרבולה, שמתחילים מאין סוף. שבו כלול הכל במחשבת הבריאה. והוא מתחיל לרדת, והוא יורד עד הנקודה המגושמת ביותר, שנקראת עולם הזה. עולם הזה זה הגשמה הגדולה ביותר, ואחר כך אנחנו עושים עוד תהליך של חזרה לאין סוף. וכל התהליך הזה, זה כדי שאנחנו נקנה את הפרטיות, את ההרגשה הפרטית שלנו, ונוכל לחזור, לעשות תהליך חזרה, עד שמתאחדים חזרה עם הבורא. אבל איך? עם רצון מתוקן, כדי שאנחנו נהיה שותפים לבריאה, נתן לנו את האפשרות לעשות את התהליך מצידנו. למה זה קרה? עוד נדבר מזה. אבל זה התהליך. והוא מדבר על כך שפה, אור וכלי באו כצורה של הוא, ושמו אחד. הוא זה האור, שמו זה הרצון, הם באו באחדות, משולבים זה בזה. ככל שהתרחקנו מעצמותו, שנתן את האינסוף בצורה של שני תהליכים, יש מיש ויש מאין, הבריאה השתלשלה, וככל שאנחנו מתרחקים מהשלב הראשון, כך מרגישים את עצמנו יותר כדבר נפרד. כמו ילד קטן, שבהתחלה הוא חלק ממחשבת האב, אחר כך הוא נהיה עובר, לאט לאט הוא מתפתח, יוצא מהאם, מתרחק ממנה, עד שהוא נהיה לאחד כזה שאומר, אני, בגיל 3 הוא רק מתחיל לומר אני, כי הוא מרגיש את הרצון לקבל שלו. עד אז הוא רק מחכה מה שאבא אומר, אומר, דני רוצה לאכול, דני רוצה לשתות. עד שהוא אומר אני, מתחיל לקנות תעני שלו. לאט לאט תעני הזה גודל, שהוא אומר, מה, לי לא מגיע, רוצה לבלוע את כל העולם כולו, ומרגיש את גאוותו, כאילו הוא, הכל בחיים, והכל סובב סביבו. זה התהליך שמגיע לנקודת העולם הזה שלו, ואחר כך הוא צריך לעלות ולהתחבר חזרה לבורא, צריך לזכך את עצמו. לכן התהליך הראשוני אומר, התרחקות מהאינסוף עד שקונים את הפרטיות. מה זה פרטיות? גוף. קונה את הגוף שהוא נקרא הפרטיות. אז זה מה שהוא אומר לנו פה. משתלשל ממדרגה למדרגה, ואיך קורה כל התהליך הזה, זה חצי מחוכמת הקבלה. והחצי השני, זה איך אתה מגיע מפה חזרה לאינסוף. אז זה כל מה שהולכים ללמוד, ההשתלשלות הזאת. אז הוא אומר, זה נקרא התגשמות. מה זה התגשמות? לבוא ממצב של שמיים עד למצב של ארץ. עד למצב של רצון עצמי. זה התגשמות. של הרצון לקבל בשפע. כן הולך ויורד ממדרגה למדרגה, עד המקום הנמוך מכולם. דיין שהרצון לקבל מתגשם, שם, בכל שיעורו הראוי. מה זה שהוא ראוי? שהוא מרגיש פרטי לגמרי. כאילו הוא נבדל מהבורא ומרגיש את עצמותו, כאילו הוא יכול מצד עצמו לעשות. זה נבחן המקום ההוא בשם עולם עשייה. והרצון לקבל נבחן לבחינת גופו של אדם. והשפע שמקבל נבחן למידת תוכנו של החיים שבגופו. אז השפע זה התוכן, ההרגשה שבחיים. וההרגשה העצמית של אני נבדל, יש לי רצון משל עצמי, יש לי אני, זה ההרגשה של הפרטיות שלי. לכן המושג אני, רק אני יכול להגיד אני. זה המילה היחידה שרק אני יכול להגיד על עצמי, וכל אחד אומר אני רק על עצמו. אף אחד לא יכול להגיד אני על האחר. כמה יכולים להגיד הוא? כמה יכולים להגיד אתה? אבל אני, רק אני יכול לומר על עצמי אני. למה? כי אני זה הרצון לקבל שנפרט למשהו פרטי. ועל דרך זה, של ההשתלשלות הזאת, ממעלה למטה, עד שמגיעים להגשמה הזאת, גם בשאר בריאות שבעולם הזה. באופן שכל ההבחן בין העולמות העליונים לעולם הזה הוא, כי כל עוד שהרצון לקבל הכלול בשפעו יתברך לא נתגשם, דיינו לא נפרד מהאור, שבמחשבה הם מחוברים יחד, ולאט לאט הם נפרדים, אז כל עוד שלא נתגשם, לא הייתה היפרדות, בצורתו הסופית, נבחן שאותו נמצא בעולמות הרוחניים העליונים מעולם הזה. ואחר שהרצון לקבל נתגשם בצורתו הסופית, נבחן שהוא כבר מצוי בעולם הזה. אז מה ההפרדה הגבוהה ביותר של הרצון לקבל מהאור?
אם האדם, כשאנחנו אומרים שהוא גשמי, זאת אומרת שהוא פועל בלי קשר לבורא. זה נקרא גשמי. אם האדם עדיין נמצא בעולמות רוחניים, זאת אומרת שעדיין הוא עוזב את פרטיותו ויכול להרגיש את העולמות הרוחניים. לכן למשל מחשבה, לעומת הגוף, זה דבר רוחני. עם הגוף, אני לא יכול להיות פה ובירושלים בעת ובעונה אחת. במחשבה אני יכול בשנייה לעבור לירושלים. למה? כי המחשבה, הראש, הוא דבר רוחני לעומת הגוף. הגוף הוא ההתגשמות. אבל בכל עולם ועולם יש את ההתגשמות שלו. וגשמיות זה אומר, תכף נראה, זה נקרא מלכות. יש 10 ספירות, כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות, התגשמות הסופית. כך שכל ההבחנה היא נבחנת ל-10 ספירות, שזה מה שנלמד באות הבאה, שזה כנגד השם י' ק' ו' ק'. יש את קוצו של י', לפני שנעבור על זה, נסכם את אות ב'. מה למדנו באות ב'? אחרי שלמדנו באות א', שכל הבריאה, תודה, שכל הבריאה היא רצון לקבל, אז הוא אמר שכל הבריאה כולה היא רק רצון לקבל. והשוני הוא רצון לקבל שהולך ונהיה בצורות שונות. אחר כך הוא מספר לנו באות ב', שלרצון לקבל הזה יש תהליך. הוא מתחיל ממציאות שהוא יחד עם האור בצורה שלמה, ואז לא מרגישים אותו כדבר נפרד, והוא הולך ומשתלשל ויורד עד שהוא הופך להיות דבר נפרד. והנפרדות הזאת נקרא התגשמות. זה מה שלמדנו בעוד ב'. שהוא צריך לעבור תהליך של ירידה מהמקום הרוחני עד מקום שנקרא גוף, שזה נקרא פרטיות. אז מה זה גוף? קבלת פרטיות. הוא בא בצורה כזו, שהוא מתחיל מעצמותו, ומשתלשל במחשבת הבריאה לכתר, שהוא מחשבת הבריאה, ומשתלשל בדרך של שם השם י' ק' ו' ק' וקוצו של י'. כתר, רוחמה, בינה, תפארת ומלכות כנגד י' ק' ו' ק'. היות והתפארת מתחלקת לשש, אז זה מתחלק ל-10 ספירות. כתר, רוחמה, בינה, זה שייך יותר לראש. תפארת זה ו' 6 קצוות. ומלכות. יחד 10 ספירות. וזה סדר ההשתלשלות כדי להביא אותו למלכות שהיא השתוקקות מלאה שזה הנברא. אז היום בעוד ג' אנחנו הולכים ללמוד רק שזה קיים את המציאות הזאת ואת התהליך איך זה קורה נלמד בעזרת השם בשיעור הבא. אז בואו נראה את עוד ג' רק שאומר לנו שזה ככה בכל מקום. אומר, בסדר השתלשלות האמור עד להביא את הרצון לקבל על צורתו הסופית שבעולם הזה, הוא על סדר דלת בחינות שיש בדלת אותיות השם בן דלת. מי זה השם בן דלת? השם י' ק' ו' ק'. אנחנו לא אומרים את השם הזה, כי אסור לומר את השם הזה בצורה מפורשת. י', אחר כך ה', אחר כך ו', אחר כך ה'. כי דלת אותיות הוויה, שבשמו התברך, כוללות כל המציאות כולה. אין שום דבר שיוצא מהגדר של שם השם. למה? שמו בגימטריה רצון. ואם הוא ברא רצון, אז הכל הוא תחת השם שלו. מה השם שלו? י' ק' ו' ק'. אז אין משהו שיוצא מחוץ לרצון לקבל. כי אמרנו שכל הבריאה היא רצון לקבל. לכן הכל מונח בתוך השם הזה י' ק' ו' ק'. מבלי יוצא ממנה אף משהו מן המשהו. כי אין משהו מחוץ לרצון לקבל. ומבחינת הכלל, הן מתבארות ב-10 ספירות. איזה 10 ספירות? חוכמה, בינה, תפארת, מלכות ושורשם. מי זה שורשם? כתר, שמקטר את כולם לבחינה אחת. כתר הוא הכלל, חוכמה, בינה, תפארת ומלכות הם הפרטים שבתוך אותו כלל. לכן הוא אומר אותו, קורא לו שורשם. והם 10 ספירות. איך 10 ספירות? הרי אמרת לי רק חמש בחינות, כתר חוכמה בינה תפארת ומלכות, אומר, כי ספירת התפארת כוללת בעצמה 6 ספירות.
הנקראות חגת נהי, קיצור של חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד. והשורש נקרא כתר. אמנם בעיקרם הם נקראים חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, והרבה פעמים לא מזכירים את הכתר כי הוא רק שורש ועדיין אין בו אחיזה. אז כדאי לזכור את הספירות האלה, את השמות שלהם בעל פה. ואם קשה לזכור, אז כל דבר שאתם סופרים מהיום תספרו. כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. אתם מניחים תפילין, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. כל דבר תספרו דרך זה, תוך יום אחד לומדים את זה בעל פה. אז נזכור את הספירות האלה, 10 ספירות. אז הכל מתחלק לדלת, הכל. איך מחנכים את הילד, הזוגיות, איך מגדלים ארטישוק באפריקה, גם מתחלק לדלת בחינות י' כ' ו' כ'. הכל, כל תהליך שהוא מתחלק בסדר הזה. כי אין משהו שהוא שלם שלא כולל 10 ספירות. וכל תהליך, כשאני מסתכל עליו מצד עצמו, הוא דבר שלם, והכל נכנס לתוך הצורת מחשבה הזאת של י' כ' ו' כ'. ואין דלת עולמות, אז גם את העולמות מחלקים באופן הזה. איזה עולמות? אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. בקיצור קוראים להם אביה. אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. כנגד חוכמה, בינה, תפארת ומלכות. ועולם העשייה כולל בתוכו גם את עולם הזה. תחתית עולם העשייה נקרא העולם הזה. זה לא עולם נפרד, כי הוא לא עומד בנפרדות אף פעם, הוא רק נקודה שהיא תחתית עולם העשייה. באופן שאין לך בריאה בעולם הזה, שלא תהיה מחודשת באינסוף ברוך הוא, כי הכל בא ממנו. דיינו במחשבת הבריאה, שהיא בכדי לענות לנבראיו. והיא בהכרח כלולה תכף מאור וכלי. אז בכל בריאה יש אור וכלי. כי אם לא היה לה אור, לא היה קשר לנותן החיים, אז היא הייתה מבוטלת מהעולם. אין משהו שאין בו אור. אפילו בפסל הכי תחתון, בכל אבן, שאתה רואה יש בה איזושהי נקודה של הערה. אם לא, היא לא הייתה קיימת. כלומר, היא בנויה מאיזה שיעור של שפע, עם בחינת רצון לקבל את השפע הוא. רק מה יהיה ההבדל בין הבריאות? שככל שהוא רחוק יותר, השפע הוא קטן יותר. ככל שהוא קרוב יותר, השפע הוא גדול יותר. אשר שיעור השפע אפשר מעצמותו, ידבר יש מי יש, והרצון לקבל השפע הוא מחודש יש מאין. חוזר למה שאמרנו בהתחלה, שבכל דבר יש את שני המובנים, גם את האור וגם את הכלי. גם את היש מי יש וגם את היש מאין. וזה שהרצון לקבל ההוא יבוא על תכונתו הסופית, הוא מחויב להשתלשל עם השפע שבו, דרך דלת העולמות, הצילות, בריאה, יצירה ועשייה, ואז נגמרת הבריאה באור וכלי, ונקרא גוף ואור החיים שבו. הוא אומר לנו שכדי שהוא יבוא למציאות של אור וכלי, אז צריך גם להרגיש את הכלי הזה. אז הוא עובר דרך עולמות, אצילות, בריאה, יצירה ועשייה. שככה הוא יורד מהנקודה שנקראת אצילות שהיא אצלו, אחר כך הוא מרגיש את האני שלו שנקרא לבר ממנו, אחר כך הוא מרגיש את היצירה כי הוא צריך להתחיל לקבל צורה עצמית, והעשייה הוא מרגיש את האני שלו כדבר שלם. את ההתפתחות הזאת בצורה מסודרת, אנחנו הולכים ללמוד בשיעור הבא, איך נבנה המציאות הזאת של דלת בחינות, ואיך מגיעים להשתוקקות המלאה, איך בונים אמביציה אישית, איך בונים השתוקקות גדולה למשהו, שזה נכון להרבה מאוד תהליכים בחיים, אבל כך בונים את האמביציה, אחר כך מה עושים איתה, לומדים בהמשך. אבל השלב הראשון הוא, כך נברא האני של האדם. האני זה לא שיש לי רצון ואני לא מרגיש אותו. כשאני מרגיש את הרצון, למשל כשאני מרגיש את הרצון לרעב, מרגיש שאני רוצה לאכול, יש לי השתוקקות גדולה. בן אדם שאין לו רצון גדול, אין לו חיות. אני רוצה, משמע, אני קיים. לא אני חושב. אני חושב, זה עוד לא השתוקקות גדולה. אני רוצה, משמע, אני קיים. כי מה נברא? הרצון. לא נברא המחשבה, כמו דעת הפילוסופים, אלא נברא רצון. לכן אני רוצה, משמע, אני קיים. אם אני רוצה חיות, אני צריך לרצות. השאלה היא רק מה לרצות, ואיך לבנות את הרצון. סיכום מה למדנו היום, למדנו שהבורא ברא את הבריאה כדי לענות לנבראיו.
הבריאה בנויה משני חלקים, יש מיש ויש מאין. יש מיש הוא תהליך פלאי, אמוני, לא מבינים אותו. התחדשות של דבר. האור ניתן בתהליך של יש מיש. כל הבריאה היא כולה היא רצון לקבל, אבל יש בה גם אור. לכן בכל בריאה יש את שני החלקים, אור וכלי. אור בא מהבורא יש מיש, הרצון בצורה של יש מאין. הרצון הזה עבר התפתחות. ממציאות, שהאור והכלי היו אחד, עד מציאות של הרגש, של השתוקקות מלאה של הרצון, שהוא נקרא נקודת העולם הזה. להתפתחות הזאת קוראים, היא תחת השם י' כ' ו' כ', שהוא גם 10 ספירות, כי התפארת מתחלקת ל-6 ספירות. את התהליך, איך זה קרה, נלמד בהמשך. אנחנו רואים את כל הירידה הזאת מאצילות, בריאה, יצירה ועשייה. האם גם בעלייה יש מעבר דרך כל העולמות האלה, דרך כל התהליכים שקורים שם? כן, יש בדיוק אותו דבר, אותם תהליכים, רק הם שונים קצת, הם ממטה למעלה. אבל כל מה שקרה ממעלה למטה, את אותם תהליכים צריכים לעבור ממטה למעלה, מתוך כוח הנברא עצמו. שואל אפי, האם יש מאין זהו דרך איסורים, בשביל שנגיע לדרך תורה יש מיש? התשובה היא לא. יש מאין זה ההתחדשות וקיום הרצון. לאחר מכן צריכים לעבור תהליך שנקרא זיווג דעקה, שעוד לא למדנו אותו, כדי להגיע לכך שאנחנו מתקנים את הרצון ונותנים לו צורה חדשה. צורה של השפעה. אין מה לתקן את קיום הרצון, כי הרצון קיים. אנחנו לא משנים את הרצון, רק את הצורה. לכן הדבקות השלמה בבורא נקראת השוואת צורה ולא השוואת חומר. החומר הוא רצון לקבל, זה החומר של הבריאה. ואת החומר הזה צריך לתת לו צורה אמיתית. של הצורה האמיתית הזאת קוראים בעל מנת להשפיע, נלמד את זה בהמשך. עופר שואל, האם גילוי הפרטים בבריאה מחייב אותי למציאות של עולם הזה? יש רמה של פירוט שצריך כדי להגיע להרגשת עולם הזה. אם לא רואים את הפרטים ובולים את התפוח שלם, לא מרגישים את הטעם. לכן חלק מהתפיסה שלנו, בגלל שהיא באה מהפרטים לשלם, צריכים דרך הפרטים לתפוס את הדבר, וזה נדבר יותר בהמשך, למה התפיסה שלנו היא כזו. רב, אפשר להגיד שלבורא, יש רצון לקבל מטרתי? למה זה יש מי? רצון לקבל, לא, אי אפשר לומר שלבורא יש רצון לקבל מטרתי, כי אם אני אומר רצון לקבל, זה אומר חיסרון. לבורא אין חיסרון. היות ואני מאמין בבורא, אז אין מה לדבר מזה יותר. אמונה אומרת ודאי. ולכן כל הספקות נפטרים רק על ידי הוודאי. ואם יש לי ספק, אסור לי לשנות את הוודאי. הוודאי הוא דבר קבוע. מה הוודאי? הבורא הוא שלם. אם הוא שלם אין בו חיסרון. אבל אני רואה שיש בו חסרונות. אם אתה רואה שיש בו חסרונות, ראית לא נכון. תשנה את הראייה שלך, אל תשנה את הוודאי. הוודאי הוא יציב, הוא קבוע, הוא עומד, הוא בלתי משתנה. אמונה היא בלתי משתנה. אם הצלחתי להוכיח בגיאומטריה אוקלידית, שדרך שתי נקודות לא עובר קו ישר, משהו ברוכה באמצע לא בסדר. הבנתי משהו לא בסדר. אני חייב להגיע לוודאי, שזה הוודאי שלי. אם שיניתי את הוודאי, או הגעתי למסקנה שהוודאי הוא לא כזה, למשל, שלבורא יש חיסרון, או הבורא רוצה לתת לי איסורים, או הבורא לא משפיע לי טוב, משמע שהמחשבה שלי הייתה לא נכונה. ישראל שואל, איך תסכול שהשם שולח דרך אירועים בעולם החיצוני, בא לזכות האהוביות שבתוכן? הבורא לא שולח תסכולים. לך הוא נתן את הבחירה להתייחס לזה כתסכול. אבל אם אתה מבין שאתה מתאמן, ואתה אומר שהמאמן ששמה לך משקולת כדי שתתאמן, עושה לך איסורים, אז אתה לא מבין מה אתה מדבר. כי אם אתה הולך לרופא שיניים והוא קודח לך בראש, ואתה משלם לו אחר כך, אז אתה מבין שאתה משלם לו כי הוא עושה את טובתך. אבל פה אתה לא מבין פשוט שהבורא עושה את טובתך. ואם אתה לא מבין, אז תקבל את זה כאמונה, כי אתה לא יכול לשנות את האמונה שהבורא הוא טוב ומתים. אז רק אתה יכול להבין, אני לא מבין למה הוא קודח לי בראש. ואני לא מבין למה הוא שם עליי משקולת. אז אם אתה לא מבין, תגיד, המאמן הגיע. אני צריך להתאמן. איך אני צריך להתאמן? שלב ראשון,
להמשיך לראות את הבורא כטוב ומטיב, למרות שקודחים לי במוח. אני מבין שהתהליך הוא הכרחי שיעבור בנקודה התחתונה ביותר. כן. אם אפשר טיפה להסביר את הנקודה הזאת. כן, זו שאלה חשובה מאוד מה שאתה שואל. באמת אנחנו מתעסקים איתה הרבה גם בהמשך. אם אדם לא מגיע לפרטיות, אם הוא לא יגיע לנקודת העולם הזה שלו, שלא ירגיש את ההשתוקות העצמית שלו, לא יהיה לו איך לאהוב, לא יהיה מי שיאהב. לכן אם אדם לא מרגיש את עצמו, וזו הסיבה שהוא נתן לנו אנוכיות וגאווה, כדי שנוכל לתת אותה לאהבה. כי אם אני אוהב מישהו שהוא רובוט, שהוא עושה באופן אוטומטי, והוא לא מרגיש את עצמו שהוא צריך לתת מעצמו משהו, אז הוא לא יוכל להיות אוהב אמיתי. זה אחד ההבנות שאברהם אבינו לקח לו הרבה זמן להבין. כי הוא היה כולו משפיע. מה ההבנה הגדולה שלו? שיש רצון לקבל בעולם. שיש לו איזו פרטיות שקוראים לה יצחק. ואז צריך להקוד אותה. אבל קודם כל צריך להרגיש שאני רוצה. אם אני לא רוצה, איך אני יכול להתחבר לשני? איך אני יכול לתת משהו מעצמי אם אני לא מרגיש שהוא שלי? אז קודם כל האדם מרגיש את האנוכיות שלו, את הפרטיות שלו. מרגיש שלי יש משהו. ורק אחר כך אני יכול להגיע לאהבה. לכן הוא נתן לנו פרטיות הבורא, כדי שכשנגיע לאהבה, זה לא יש רק הבורא לקח אותנו בכוח לאהבה. כי אין כפייה ברוחניות. לכן נתן לנו בחירה. אבל צריכה להיות בחירה של ישות קיימת, ישות שמרגישה את עצמה כדבר נפרד, והיא באה לאהבה מכוח עצמה. לכן נתן לנו את הנפרדות הזאת, וחייב להגיע לנפרדות, חייב להגיע עד עולם הזה, ואז לחזור לעולם הרוחני. שאלות לבית, שאלות חזרה. שאלה ראשונה, האם התורה ומצוות הם אמצעי או מטרה? אם הם אמצעי, למה הם נועדו? שאלה שנייה, מדוע הבורא ברא את הבריאה? לא מדוע, סליחה. למה הבורא ברא את הבריאה? ומה זה אומר לנו על כל נברא? למה אני אומר למה ולא מדוע? מדוע זה תואר סיבה. אין סיבה שמחייב את הבורא. למה זה לשם מה? זה מטרתי. זה תואר תכלית. לכן אני אומר למה ולא מדוע. שאלה שלישית. כיצד מקושרים התענוג והרצון ולמה כל אחד מהם מיוחס? שאלה רביעית. מהו החומר של הבריאה ומה השוני בין הבריאות? שאלה חמישית, אלו בית תהליכים יש בבריאה? שאלה שישית, הסבר מדוע צריך לקבל את עצם הבריאה באמונה, ואגב כך הסבר מדוע אין בבורא רצון לקבל ומדוע זה מראה את שלמותו. שאלה שביעית, מהי התגשמות ומהו גופו של אדם? שאלה שמינית, מה כולל שם י' כ' ו' כ' וכיצד הוא מתפרט
לעשר ספירות. שאלה אחרונה. סכם בקצרה את הלימוד מאותיות א' עד ג'. עד כאן היום, תודה רבה.